נאמר בתורה, בסוכות תשבו 7 ימים, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם מארץ מצרים. ופרשו חז"ל שהם ענני כבוד שהקיפם הקדוש ברוך הוא לבל יקם שרב השמש, ולכן כשיושב האדם בסוכה, טוב שיכוון שציוון הקדוש ברוך הוא ליישב בסוכה לזכר ליציאת מצרים, וזכר לענני כבוד שהקיפם הקדוש ברוך הוא, ואית בספרי פרשת בעלותך, וענן השם עליהם יומם, ש7 עננים היו, 4 מ4 רוחות העולם. ענן למעלה וענן למטה, וענן אחד מלפניהם, הגבוה מנמיכו והנמוך מגביאו, והורג את הנחשים והעקרבים, ומכבד ומרבץ לפניהם. לכן הצטווינו ליישב בסוכה 7 ימים. קיימלן, כל הברכות כולן, אף על פי שיצא מוציא, שהרי כל ישראל ערבין זה לזה למצוות, ויש אומרים שגם ברכת המוציא שמברכים בלילה הראשון של חג הסוכות על הפת בסוכה, אמרינן גם אף על פי שיצא הוא מוציא. אף על פי שהוא יצא לידי חובה, יכול להוציא גם אחרים לידי חובה. ויש חולקים ואומרים שכיוון שאינו מברך, אלא המוציא בלבד, אינו יכול להוציא, זה דמי לברכת הנהנין, והעיקר לדינה כסברה ראשונה, זה לא גרם מדין ברכת היין של קידוש היום בשחרית של שבת ויום טוב. מצוות עשה מן התורה לאכול כזית פת בלילה הראשון של חג הסוכות בסוכה, כי למדנו כן בגזרה שווה 15-15 מחג המצות. מה בחג המצות מצוות עשה לאכול כזית מצה, שנאמר ב-14 לחודש בערב תאכלו מצות, אף בחג הסוכות מצווה לאכול כזית פת בסוכה, ושאר כל הימים רשות. אל כך צריך לכוון קודם אכילתו שהוא יושב בסוכה זכר ליציאת מצרים, ושהוא בא לקיים מצוות עשה מן התורה באכילתו בסוכה, ויכוון גם כן לקיים מצוות ישיבה בסוכה לזכר לענני כבוד שהקיף הקדוש ברוך הוא את בני ישראל בצאתם ממצרים, לבל יקם שרב ושמש, ובדיעבד כל שכיוון לצאת בלבד יצא ידי חובה. האוכל בסוכה ולא כיוון לשם מצוות סוכה, עצם הליכתו לסוכה כדי לאכול שם נחשב כאילו כיוון, ולא הווה כאוכל חוץ לסוכה. האוכל חוץ לסוכה עושה עבירה, ובזמן הקדמונים היו מכין אותו ליישב בסוכה, וכן הדין בלובש בגד של 4 כנפות ואינו רוצה להטיל בו ציצית. אבל מי שאינו אוכל כלל בשאר ימי חג סוכות לבל מליל סוכות, או שאינו לובש בגד של 4 כנפות, אין כופין אותו לקיים המצווה, שזו מצווה קיומית ולא חיובית. ואם אוכל סעודת קבע בסוכה, מקיים מצווה מן התורה בכל 7 ימי החג. צריך לאכול שיעור כזית פת בסוכה שהוא משקל כ-27 גרם, ואף שהשיעור הוא בנפח ולא במשקל. מכל מקום, אחר שהפוסקים מדדו הכל, המשקל הוא בדרך כלל בקירוב מאוד לעמידה בנפח, ואין הכל בקיאים לשער בנפח. וכן מבואר בערב המגיד בשם הגאונים, וכך כתב בפתח הדביר בשם כמה אחרונים, לשער במשקל, וכן הסכים לדינה. והובא בכף החיים וסיים. וכן המנהג פשוט אצל בעלי הוראה לשער כל השיעורים במשקל, כגון כזית מצה וכביצה פת לאכילת קבע בסוכה, הם לפי המשקל כזית 9 דרהם, והביצה 18 דרהם, ואין לשנות. צריך לאכול את כזית הפת שבסוכה בלי הפסק ושהיות בינתיים, כי צריך שיוכל הכזית בכדי אכילת פרס
שיעור מהלך 3 ביצים, דהיינו כ-4 או 5 דקות, ובדיעבד אם אכלו בתוך שיעור שמינית שעה, 7.5 דקות יצא, ולכתחילה נכון לצאת ידי חובת כל הדעות, דהיינו שאוכל פת יותר משיעור כביצה כ-60 גרם, בתוך שיעור 8 דקות. האוכל שיעור כביצה, צריך שאכילת כל כזית ממנה תהיה בתוך כדי אכילת פרס. ואין צריך להחמיר אפילו לכתחילה לסברת האומרים שצריך לאכול את כל שיעור כביצה בתוך כדי אכילת פרס, שאין דבריהם נכונים לדינה. השיעור של כדי אכילת פרס כתב המנחת חינוך, שכל מאכל משארין ענה בדידה, וכמה זמן נאכל פרס מן המאכל שאוכל ממנו. יש אומרים שכזית הפת הנאכל בסוכה צריך לאכול בלי לפתן ובלי שום תערובת, שכיוון שלמדנו חיוב זה מכזית המצה של ליל פסח, תתווה מחג המצות, מה המצה נאכלת לבדה בלי שום לפתן, משום דעתה רשות ומבטל המצווה, כך גם כזית הפת הנאכל בסוכה, יש לאוכלו לבדו, ויש חולקים, ומעיקר הדין יוצאים ידי חובת אכילת כזית הפת בסוכה בלילה הראשון של חג הסוכות, גם כשיש בו תערובת לפתן של סלט או דגים וכיוצא. אך נכון לחוש להחמיר בזה, ומכל מקום מותר לטבל הפת במרק חם או בדבש, ואין בזה בית מחוש, כיוון שדרך אכילתו בכך, שטיבול בעל מהו, שהולך אחר טעמה. פת שבישלוה אפילו בכלי ראשון או אם תגנוה יוצאים בידי חובה בליל החג, ונכון לחוש לכתחילה איפה שאפשר בנקל שלא לאכול כזית בליל סוכות לחם מבושל, אבל בכלי שני אפילו חם בחום שהיה צולדת פה, פשוט שאין בכך כלום. יש אומרים שיוצאים ידי חובת המצווה של כזית הפת בסוכה ופת הבא בכסנין, ויש חולקים ומוצרים שיהיה פת ממש, ויש לחוש לדבריהם ולאכול פת ממש. כבר נתבהר שנכון להיזהר שלא לקדש אלא הצד הכוכבים, והעיקר להיזהר לכתחילה שהכזית פת שאוכל בסוכה בליל חג הסוכות, שהיא חובה, צריך לאכול אותה אחר שיהיה לילה ודאי, דהיינו אחר צאת הכוכבים, ואפילו התפלל ערבית מבעוד יום וקיבל עליו תוספת יום טוב, לא יוכל שתחשך, כי קיום המצווה צריך להיות בלילה. וטוב לחזור ולאכול כזית פת כעבור שעה וחומש מהשקיעה, לצאת ידי חובה לפי דעת רבנו תם, וגם בדיעבד עם אכל פת בבין השמשות. טוב שיחזור ואוכל כזית פת אחר צאת הכוכבים, ואם אי אפשר לו, יסמוך על מה שאכל בבין השמשות ודיו. יש אומרים שאם אכל כזית פת בסוכה בבין השמשות, לא יצא ידי חובה, שבין השמשות ספק יום הוא, וספק הדאורייתא לחומרה, ולמעשה יש לדון להקל בזה, דהב עלי ספק ספקה, דשמה לילה הוא, ושמה אין צריך לילה ודאי. מכל מקום אם אכל הכזית פת בבין השמשות, הוא בירך ברכת המזון, ונודע לו הדין, טוב שיחזור ויאכל כזית בלילה, ולא יברך ליישב בסוכה, אלא אם כן יאכל יותר מכביצה פת. יום טוב של חג הסוכות שחל בשבת, יש אומרים שצריך לאכול עוד כזית בשביל השבת, כי לא ייתכן לצאת ידי חובה בכזית אחד, שהן עושים מצוות חבילות חבילות. אולם העיקר לדינה, שאין לחוש משום עושה מצוות חבילות חבילות, יקה שהכל נעשה בפעולה אחת, כמו שאפשר לצאת בפורים ידי חובת משלוח מנות, ומתנות לבנים בבת אחת, ששולח לרעהו האביון. שכל שעושה מעשה אחד רק, מכוון לשתי מצוות שתעלה לאותה פעולה לכאן ולכאן,
בזה לא שייך מצוות חבילות. יאכל את כזית הפד בסוכה קודם חצות הלילה, ואם נאנס ולא אכל הכזית קודם חצות הלילה, או שירדו גשמים ולא פסקו אלא אחר חצות הלילה, יאכל אחר חצות הלילה, אבל לא יברך ליישב בסוכה, אלא אם כן אוכל יותר מקביצה פת. עבר הלילה ולא אכל בסוכה בין באונס בין ברצון, אין לו תשלומים כלל. מי שאין לו אלא פת של איסור כגון טבל, יש אומרים שאוכל פת של איסור כדי לקיים מצווה מן התורה של אכילה בליל סוכות, שעשה דוחה לא תעשה. ויש חולקים ואומרים שאינו דוחה, ושב ואל תעשה עדיף. מאחר שיש חיוב מן התורה לאכול כזית בליל סוכות בסוכה. לפיכך אם שכח לומר יעלה ויבוא בברכת המזון, בליל חג הסוכות, אם נזכר כשאמר ברוך אתה השם לפני שיחתום בונה ירושלים, יאמר למדי נחוקיך, ויחזור ליעלה ויבוא. בבחתם בונה ירושלים יאמר שם, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר נתן מועדים לשמחה וכו', את יום חג הסוכות, או אם זה שבת, שבת הזה, ואת יום חג הסוכות הזה, את יום תום מקרא קודש הזה, ברוך אתה השם, מקדש השבת, אם זה שבת, באותו היום, וישראל והזמנים. הוא ממשיך בברכת הטוב והמטיב, ואם לא נזכר עד שהתחיל בברכת הטוב והמטיב, שבא ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, חוזר לראש ברכת המזון. אבל אם טעה ביום החג בבוקר ולא אמר יעלה ויבוא בברכת המזון, אין צריך לחזור. מי שנסתפק בלילה הראשון של פסח או בלילה הראשון של חג הסוכות, אם אמר יעלה ויבוא בברכת המזון, אם לאו, וסיים את ברכת המזון, אין צריך לחזור לראש ברכת המזון, כי חומרו של יום גורם שיזכור קדושת יום טוב. ומסתם אמר יעלה ויבוא. ומי כל זה כשלא נזכר שאמר שלא אמר יעלה ויבוא עד שאמר ברכת הטוב והמטיב. אבל אם מיד אחר שחתם בונה ירושלים נזכר שלא אמר יעלה ויבוא ביום של יום טוב, יאמר שם ברכת אשר נתן. אם ירדו גשמים בלילה הראשון של החג, פטור מלאכול בסוכה שנאמר בסוכות תשבו שבעת ימים, תשבו כי אין תדורו, מכאן שהמצטער פטור מן הסוכה, ויש חולקים ומחמרים בלילה הראשון שצריך לאכול כזית בסוכה, אפילו יורדים גשמים, ואנו אין לנו אלא דברי מרן השולחן אור שסובר כדת הרשב"א, שאין הבדל בין לילה הראשון לשאר הימים שבכולם מצטער פטור מן הסוכה, ואפילו הרמה שהחמיר בזה מודה שאם היו גשמים יורדים בלילה הראשון, לא יברך להשם בסוכה שספק ברכות להקל. ואם רוצה להחמיר ימתין קצת, אולי פסקו הגשמים ואחר כך ייכנס ויוכל בסוכה, אבל לא יצער עצמו בליל יום טוב משום כך לשעות זמן ממושך. אם אחר שאכל בבית פסקו הגשמים, אם לפני חצות לילה פסקו, ייכנס לסוכה ויברך ליישב בסוכה ויוכל לפחות כזית, ואם לא פסקו הגשמים עד אחר חצות לילה, לא יברך ליישב בסוכה, אלא אם כן אוכל פת יותר מקביצה. כאשר נפטר ממצוות סוכה בליל סוכות, יש אומרים שחייב לאכול כזית פת בביתו משום היום טוב, ויש אומרים שכל החיוב לאכול בליל סוכות הוא מצד הסוכה. וכאשר פטור מישיבה בסוכה פטור גם מאכילת כזית פת. ולדינה צריך שיוכל כזית פת בביתו, ואם שכח להזכיר יעלה ויבוא בברכת המזון בלילה הראשונה, כיוון שאכל בביתו אין צריך לחזור לברך ברכת המזון. מי שלא אכל בסוכה בלילה הראשון של החג מחמת הגשמים, ונכנס לביתו וקידש וברך שחיינו בית הקידוש, ולמחרת בבוקר הייתה הרווחה ומקדש בסוכה, יש אומרים שחזור לברך שחיינו בקידוש, נפתור את הסוכה מברכת זמן,
ויש חולקים וספק ברכות להקל. לכן מי שהיה בא באונייה לביתו, ובלילה הראשון היה עדיין בספינה ושם קידש וברך זמן. יש מי שכתב שכשיושב ביום הראשון בסוכה, צריך לברך זמן. ולא נפטר בברכת זמן שברך בלילה בקידוש ליל החג. שכיוון שלא סעד בסוכה צריך לחזור ולברך ביום כשסועד בסוכה. ולדינה, ספק ברכות להקל ולא יברך זמן ביום. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.